וזה אשכרה נראה כאילו לקחו בן אדם ועשו לו עתק הדבק מהפעם. הם יודעים שנופל להם בניין? אולי הם חושבים שהעמודים הכתומים האלו באמת יעזרו למנוע את הנפילה? כאן אין שום דבר יוצא דופן, פשוט כמה אבטיחים באו לראות משחק בייסבול. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? מזבתם את הסרטון הזה על תמונות שנראות כמו פוטושופ, אבל הן אמיתיות לגמרי. היום הכנתי לכם אוסף של תמונות אפילו עוד יותר מפתיעות. והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. אגב, ראיתם כבר את הסרטון החדש שיצא בערוץ הראשי? בלוג של 24 שעות שלי בבידוד. אם עוד לא ראיתם אותו, את הגישור אני משאירה לכם כאן למעלה וגם בסוף הסרטון. ועכשיו בואו נתחיל. לא, אף אחד לא הוסיף כמה אפקטים לערים האלו בפוטושופ. זה באמת מקום אמיתי, זה ממש בגבול של אריזונה ויוטה בארצות הברית. והמקום הזה באנגלית נקרא The Wave, הגל. כי באמת יש פה גלים. כלומר, הסלעים כן אמיתיים. אבל מה שלא אמיתי בתמונה הזאת לדעתי, זה למה לעזאזל כמעט אין פה אנשים. כי בכל התמונות שראיתי באינטרנט היו שם המון אנשים. כי זה הגיוני. וכל התיירים רוצים לבוא לכאן ולהצטלם. אבל וואי, זה לא נראה כמו מקום בכדור הארץ, תסכימו איתי. זה נראה כמו נוף ממאדים. אתם זוכרים? לפני כמה חודשים היו מלא תמונות באינטרנט מהחללית החמודה הזאת, שלצערנו נגמרה לה הסוללה. מה? איך זה אפשרי? זה ענן מרובע? רק תסתכלו על הקווים הישרים האלו וגם על הזווית המושלמת של 90 מעלות. איך? איך זה אפשרי בכלל? ולמה העננים החליטו לעצור דווקא כאן וכאן? איך זה יכול להיות שלענן הענק הזה יש גבול כל כך ישר ולא מטושטש? אבל עכשיו חיפשתי באינטרנט ומצאתי עוד המון תמונות כאלו של עננים בצורת מלבן. כאן אין שום דבר יוצא דופן, פשוט כמה אבטיחים באו לראות משחק בייסבול. באמת, כל יום אפשר לראות את זה. מה קורה כאן? במיוחד הזה עם הכובע לקח את העניין ברצינות. אבל מה שכן הזוי לדעתי בתמונה הזאת זה אפילו לא אבטיחים. לא, באמת, מי שיודע איך משחקים במשחק הזה בבייסבול, ראיתי אותו בסרטים 1,000 פעמים ולא הבנתי כלום. הם רק זורקים כדור, צועקים, רצים, נופלים, ומהצד נראה כאילו כל אחד עושה את מה שבא לו, את הדבר הראשון שעולה לו בראש. מי שרוצה לצעוק צועק, מי שרוצה לעמוד ולנסות לתפוס את הכדור עושה את זה. קיצור, משחק משוגע. ונראה לי כדי להבין מה קורה שם צריך להוציא לפחות 750 בפסיכומטרי. תראו, זאת התפרצות של הרגש בצ'ילי, ורק תסתכלו על הרוח שבורחת משם. אתם רואים כאן את הפנים? ורק תחשבו, לצלם היה רק רגע אחד כדי לעשות את התמונה, לעשות את הצילום הזה עם הפנים של הרגש. ואיזה מבט מסוכן יש לו, כאילו זה אל שיצא מהגיהנום ועכשיו ישרוף כאן את הכל. ומעניין איך זה היה נראה מזווית אחרת. מצאתי, פשוט פריצת הרגש, לא משהו מיוחד. זה פשוט משהו לא יומן, איזה מזל מזל היה לצלם בעצמו לראות את היופי הזה וגם להספיק לצלם אותו. גם אתם רואים את זה? גם אתם רואים שיש לו רק חצי מהגוף? איפה נעלם החצי השני? הוא בטוח לא בביטון, נכון? וואי, אבל אני רוצה לנסות לעשות תמונה כזאת בעצמי, כי נראה לי שהבנתי איך הוא עשה את זה. הוא בטח עומד כאן בצורה כזאת. רק יואו, אני לא בטוחה שאני מספיק גמישה לזה, ויכול להיות שאחרי הצילומים יצטרך ברופא, כי רוב הסיכויים שאחרי זה אני פשוט לא אוכל לעמוד. מזבתי את הרעיון הזה. אגב, ראיתם את הסרטון הזה? על איך נראים צילומים מאחורי הקלעים? מה באמת עושים כדי לעשות תמונה יפה? אם עוד לא, באמת ממליצה לכם עליו, שווה לראות את הסרטון. כרגיל את הקישור אני אשאיר לכם כאן למעלה. אומייגאד, איזו פרה חמודה. ולמרות שנראה כאילו פשוט לקחו והגדילו אותה בפוטושופ, זה לא ככה. ואגב, אני אפילו יודעת את הסיפור שלה, סיפור של הפרה הזאת. קוראים לה צ'ילי והיא גרה באנגליה. והיא בגובה כמעט של 2 מטר, 198 סנטים. היא אוכלת פשוט כמות ענקית של חציר ביום, ובעלים שלה אומרים שהיא ממש חמודה עם לב ענק. וואי, אני מה זה הייתי רוצה להכיר אותה בעצמי. אני כל כך אוהבת פרות. אגב, ידעתם שהן ממש חכמות? וגם רק עכשיו חשבתי על זה. תראו, צ'ילי היא בגודל של פיל קטן. מעניין, איך היא גדלה כל כך ענקית? ובאמת, אם תעמדו לידה ותבקשו שיצלמו אתכם, גם התמונה שלכם תראה כמו פוטושופ.
וואו, רק תסתכלו על השלמות הזאת. אומייגאד. אגב, אני אפילו יודעת איפה זה. זה פארק באוסטריה, פארק שונברון. פעם אפילו ביקרתי בו בעצמי. וראיתי את העצים, אבל כשהיו עליהם עלים. וזה היה נראה בערך ככה. אבל אף פעם לא חשבתי איך הם נראים בחורף, כשאין עליהם עלים. וואו, זה פשוט נראה כמו יער קסום. ובאמת, יש לי תחושה כאילו מי שלקח את התמונה הזאת, פתח אותה בפוטושופ, ופשוט מחק את החלק העליון של העצים. אבל כל הקטע שזה אמיתי, ובאמת, כל הכבוד לגננים שעובדים שם. איך הם מצליחים לשמור על הקו הישר? כי רק תחשבו, אם לטעות אפילו פעם אחת, אפילו לסנטימטר אחד, כל הקו יראה עקום. באמת, זה אחד הדברים היפים שראיתי אי פעם. פיזיקה זה כיף. ואל תדאגו, כדי לעשות את התמונה הזאת, אף אחד לא היה צריך לחתוך לו את הראש. זה פשוט משחק של עיוות אור. ואגב, בעלי צילם כמה ניסויים בערוץ הזה, ניסויים ממים. ואחד מהם היה גם עם עיוות במים. הזה. ואגב, את כל זה אתם יכולים בעצמכם לעשות בבית. במיוחד עכשיו, כשיש לנו מלא זמן פנוי, ואנחנו חייבים לחשוב מה לעשות כדי לא למות משעמום. אהו. זה נראה ממש, ממש מגעיל. ומה הוא עושה שם בנהר הזה? לא הייתי רוצה אפילו להתקרב אליו. עכשיו חיפשתי בגוגל, ותקשיבו, בסין באמת יש נהר כזה. אבל מה קרה כאן? זה זיהום כימי ממפעלים? או שפשוט עצות אוהבות להתרבות כאן? לא יודעת למה, אבל יש לי תחושה שזה מסריח. ורק סתכלו, זה צבע לו גם את הסירה, גם את המשוטים, גם את כל הרגליים של הדייג, או מי הוא בכלל. כי לא נראה לי שיש כאן דגים. באמת, אם אני הייתי דאג, הייתי בטוח בורחת משם. וואט? איזה גרדיאנט מושלם! תקשיבו, הטבע הוא הצייר המוכשר בעולם. רק תראו איזה דברים נפלאים הוא יכול ליצור. ובאמת, זה נראה כאילו מישהו שיחק עם גוונים בפוטושופ, וצבע כל הלב בגוון שלו. וואי וואי וואי, העיניים שלי, מה קורה כאן? איך זה? מה זה? זה ציור תלת מימד? התמונה הזאת פשוט עושה לי סחרחורת. יכול להיות גם שזאת רצפה עם מסך. אבל למה לעשות דבר כזה? אולי כדי להפתיע אנשים במוזיאון. כי הנה, אתם רואים, זה בטוח איש ביטחון, וכל זה באמת נראה כמו מוזיאון. מה? רגע, זה לא ארבע תמונות שונות? איזה קטע? רק תראו, מישהו ממש הסתבך כדי לעשות את התמונה. זה נראה לא אמיתי בכלל. כאילו לקחו ארבע תמונות ושמו פה אחת מעל השנייה. אבל זה צילום אמיתי. יואו, הצלם כל כך הסתבך. זה בטח היה פרויקט ענק. הוא היה צריך גם לתכנן את התמונה לפי הגוונים, וגם לסדר את כל זה ולמצוא את הזווית הנכונה. אין לי מושג איך הוא עשה את זה. אבל איזו עבודה מושקעת. מה קורה כאן? אומייגאד! הם יודעים שנופל להם בניין? ורק תסתכלו, הגברים האלו פשוט עומדים כאן, כאילו לא קורה כלום. או אולי הם חושבים שהעמודים הכתומים האלו באמת יעזרו למנוע את הנפילה? ורק תדמיינו מה הרגישו האנשים שהיו גרים כאן. הם חוזרים הביתה ורואים שהבניין שלהם פשוט נפל. ווואי, רק עכשיו שמתי לב, מישהו השאיר כאן למטה, מתחת לבניין, את האוטו שלו. ואפילו לא בן אדם אחד. כמה יש כאן? שלושה, ארבעה רכבים? יכול להיות גם שהמכוניות האלו היו כאן אפילו לפני שקרה האסון, אבל אם לא, ומישהו חנה כאן עכשיו, הוא פשוט בן אדם, נגיד, לא הכי חכם בעולם. ברצינות, אני הייתי מפחדת אפילו להתקרב לפה. או, כבר ראינו משהו כזה. נכון, זה גם נראה כמו שלוש תמונות שונות שהדביקו אחת לשנייה. וואו, זה באמת נראה כל כך מגניב. ואומייגאד, מה זה הייתי רוצה לראות את היופי הזה בעצמי? לראות את הסתיו עם עלים צהובים. וזה אשכרה נראה כאילו לקחו בן אדם ועשו לו עתק הדבק 100 פעם. כי אין, פשוט לא יכול להיות שאנשים יכולים להיות כל כך מסונכרנים. תראו איזה סדר, תראו איזה בגדים לבנים יפים, אין עליהם שום כתם או קמטים. כל כך נקי, כל כך מושלם. איפה זה בכלל? בטח בסין. הם ממש אוהבים מצעדים כאלו. אבל לא עכשיו בטח. עכשיו כולם יושבים בבית, ולא חושבת שמותר לעשות להם מצעד. אסור אפילו לצאת מהבית, כמו אצלנו בארץ. נכון, לא מומלץ. אבל מי שממש משעמם לו, יכול בכל זאת לעשות טיול בכל העולם, בגוגל מפס. בדיוק מה שעשיתי בסרטון הזה, שיצא בערוץ הראשי שלי. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. שימו לייקים, וגם אל תשכחו לראות את הסרטונים האלו. גם בערוץ הזה וגם בערוץ השני שלי. וגם תירשמו לערוצים, תפעילו את הפעמון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!